הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום שיעור השקפה בעזרת השם בפרשת בלק, שיעור מספר 4. עמודים י' עד י"ב. שני מאמרים קשורים אחד לשני. מאמר ויראני את יהושע הכהן הגדול, רוצים לראות מה קרה עם הנשמה שעלתה לגן עדן, והתכנסו בני מטיבתא לעיין בדין, התאספו בני הישיבה לעיין בדין. שני המאמרים האלה קצת קשורים אחד לשני, כי גם על נשמת יהושע אנחנו לומדים שעלתה, את יהושע הכהן גדול עלתה למעלה. אומר לנו שלאדם יש לשמור את דרכיו בעולם הזה. מה זה בעולם הזה? במעשה החיצוני. איזה מעשה לעשות? מדוע? מה זה משנה איזה מעשה אני עושה? העיקר הפנימיות של האדם. אומר, משום שכל מעשיו של אדם כתובים לפני המלך ורשומים לפניו וכולם במניין, אבל שם אין את הגוף. אם עליתי למעלה, ידונו אותי על מה עשיתי ומה לא עשיתי, או שידונו אותי על העולם, על הנפש שלי. כן, אבל הכל נרשם בנפש. ודנים אותך למעשיך, מכיוון שאם עשית כך, אז כך זה נרשם בנפש. לא יכול להיות שבן אדם פגע בחברו ולא קרה לו משהו בנפש כתוצאה מזה לאדם שפגע. שומרים השערים, כתוב, עומדים ומעידים. מי זה שומרי השערים? אלה שנמצאים בשערי ליבו של האדם, ומה שמשער אדם בליבו, הם גם באים לדון, להראות מה הוא משער בליבו, מה קורה איתו בלב. והדיין עומד לקבל את העדות מהם. ואלו שטוענים טענות לזכות את עצמם, יש להם תירוצים. הם לא יודעים לאן ללכת, לימין, לשמאל. אין להם יותר מדי אפשרויות. יש דרך. הלכת, תלך בדרך הישר. כי אם הוא אומר, אם אני אלך בדרך הישר, יגלו מה עשיתי. נכון, אבל אין לך ברירה. שם יודעים הכל. אתה לא יכול ללכת ימין או שמאלה. תמיד יש מי שבא ומעיד מה קורה לך. כשרוחות בני אדם יוצאים מעולם הזה, אז באים הכרוזים ומעידים עליהם, לטוב או לרע. כמו שיצא מהדין. מה זה נקרא כשיוצאים מהעולם הזה? באופן יותר פשוט, שנגמר המעשה. יצאת מצד המעשה, עכשיו אתה צריך לשפוט מה יש לך בלב כתוצאה מזה. ולמדנו שבכמה דינים נידון האדם בעולם הזה. גם בחייו. הוא רואה שטוב לו או לא טוב גם לפי ההתנהלות שלו. ואין לאחר חייו. כי כל דבריו הם בדין. שלא יאמר האדם, טוב אני אעשה אבל ירחמו לה, יהיה בסדר, נעגל פינות, אי אפשר. והקדוש ברוך הוא תמיד ברחמים. ורחמיו על כל. הוא לא רוצה לדון בני אדם לפי מעשיהם. למה? מכיוון שאם אדם עשה מעשה לא בסדר, הוא נותן לו אפשרות לעשות תשובה. ויש כמה דרגות לתשובה. ותלוי כמה אדם חטא, כמה הוא פגם, איפה הוא נמצא בנפשו. אומר דוד המלך, אם עוונות ישמור יה, מי יעמוד? אדוני מי יעמוד. אם עוונות ישמור כה, אדוני, מי יעמוד? ומה אנחנו לומדים מכאן? אם אמרת, אם עוונות ישמור יה, בשביל מה אתה חוזר, אדני, מי יעמוד? אלא. שבא לספר לנו את דרכי התשובה. שיש בזה כמה מדרגות. ומפרש לנו בעל הסולם,
שיש מדרגה שנקראת אבא ואמא אלוהים. אם אבונות, תשמור, כעקה זה יודקי, מדרגה מאוד מאוד גבוהה, שבן אדם מוותר על האגו שלו לגמרי, אין אגו שם. אם יש אגו, יכול להיות דווה. אם לא, שם כל ההוד של העולם. שהוד גימטריה יודקי. וזה גם גימטריה גאווה. שם הבן אדם, ברגע שהוא רואה את עצמו למעלה, אז הכל צריך ללכת לפי איך שהוא רוצה. אבל אם הוא מגיע למקום של תשובה שיכול לוותר על האגו שלו לגמרי, על הרצון לקבל שלו לגמרי, אז זה לא משנה אם הוא מקבל או לא. הוא תמיד מרגיש שלא מגיע לו. ואם אומרים לו, לא ניתן לך, הוא באמת לא צריך לתת לי, לא מגיע לי. אני באתי פה רק להשפיע. יודקי זה מדרגת השפעה. לכן היא נקראת מדרגה של חסדים מחוסים. אז אם אדם מגיע למדרגה הזאת, אז שם הוא יכול לתקן. אבל זה טוב לאדם שהגיע למדרגה כזאת גבוהה, אבל אם הוא לא במדרגה כזאת גבוהה, אז זה לא עוזר לו רק החסדים, הוא צריך לקבל חוכמה, הוא לא יכול להיות בלי תענוג, בלי ענה. אז זה צריך את מדרגת עדנה. שבעדנה זה מדרגה יותר נמוכה, ששם בני אדם עוד יכולים לעשות תשובה. אבל אם גם שם יש דין, אז אם הפגם גדול, עד שלא יוכלו גם את השם עדנה לעורר, כי החטא שלהם גרם לגילוי של מידת דין קשה, כי הערת חוכמה שיש בעדנה לא מספיקה. ואז זה מגלה רצון ותשוקה כל כך גדולה, שבן אדם מרגיש, הייתי יכול לתקן. אם הייתי מקבל פה תענוג קצת מתורה, תענוג מפגישת חברים, תענוג משמירת שבת, אז הייתי מתקן, אני רואה אבל שזה גם לא עוזר לי. כבר לא עוזר, לא עוזרים לי הדברים האלה. מה לעשות? יש איזושהי דרך? הוא אומר, כן. אז אם עדני גם לא עוזר, שזה קבלת הערת חומה, תענוג מקדושה. ואם זה לא עוזר, יש דרך עוד יותר גבוהה מזה. מה היא? מה היא? מי יעמוד? מי זה מי? מי זה מדרגת בינה? אם אתה מעלה את המלכות לבינה, שם אתה מתרפא מהכל. מי זה הרפואה האולטימטיבית לכל מה שצריך? כי זה עליית מלכות לבינה. בינה זה לא איך שאתה חושב עכשיו, זה לא איך שאתה מרגיש עכשיו. אלא מה זה בינה? בינה זה מדרגה שתמונה בך שאתה צריך להתחבר אליה. היא נשמתך, משם היא באה. הנשמות באות ממדרגת הבינה. ואם אתה מתחבר לנשמה שלך, היותר פנימית, למקום הזהות הפנימית שלך, משם אתה יכול לתקן. אתה לא יכול לתקן אם אתה ממשיך להתעסק בחוץ. עליית מלכות לבינה, האדם בנוי מהרצון שלו, אני שלו, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. אומר, כשעשינו צמצום ופעלנו, והמלכות, די אין סוף, בחרה ביתר דבקות, היא השתמשה בכוח הבינה שבה כדי לבחור ביתר דבקות. לכן הכל מתקן שם, כי הכל מתקן באידיאל העליון של היתר דבקות, אבל איך אני אגיע אליו? אני אומר, בסדר, יתר דבקות, אני אומר את זה בשכל, אבל הלב לא רוצה, הגוף לא רוצה. פתאום אני רוצה דברים שאני רוצה רק לעצמי, אז מה אני אעשה? אז הוא אומר, תתקלל עם המקום הזה, תעלה להשראה העליונה הזאת שלך, שתזכור שזה מי שאתה. ובכל מקום יש את המדרגה הזאת, זה הערכים הפנימיים שלנו, צריך להתחבר אליהם. לכן יש תיקון, יש תשובה. לא משנה מה עשית. אם תתחבר לנקודה הזאת הפנימית, תוכל לתקן. לכן יש ערך גדול לדעת שאומנם יש לנו תת מודע שהוא פגום לגמרי, תת מודע נפשי. אבל יש לנו מעבר לתת המודע הנפשי הזה, יש גם בתוך, עוד בפנים,
ולתת המודע הנפשי הקלוקל של כל החטאים, יש מקום יותר עמוק, שהוא מקום נקי ושלם לכל אדם ואדם. ואליו צריך להתחבר. אם אני רוצה להתחבר אליו, איך אני אתחבר? מה החוט שמקשר? התשובה היא גירוי. אני נמצא בעולם הזה ואני צריך לגרות את המקום הזה. איך אני אגרה אותו? קודם כל אני אבין אותו, אני אלמד אותו, אני אדע אותו. ואז אני אעשה מעשים שמגרים לי את המקום הזה, ויהיה קשוב להתחבר אליו. הגוף לא יסכים שאני אעשה כאלה מעשים. המחשבה לא תסכים לכאלה מחשבות. הדמיונות לא יסכימו לכאלה דמיונות, ואני צריך להכריח אותם. ולאט לאט מגיעים לזה. צריך חיקור פנימי לא פשוט, כדי להגיע למלכות שעולה לבינה. כי צריכים לוותר על המלכות. כי מלכות, משם אנחנו מרגישים מהמלכות, שזה אנחנו, אבל אז אנחנו חיים במידת הדין. אז על מה דנים את האדם? על האני שלו. יהושע בן יהוצדק היה צדיק גמור. הוא היה נכנס לפני ולפנים, היה נכנס לסודות העליונים ביותר. אז העלו אותו לישיבה של הרקיע, למעלה, כשיצא מהעולם הזה. מה הדרך של אותה מטיבתא דרקיע, אותה ישיבה של הרקיע? כשמכניסים את האדם לדין, אז יוצא כרוז וקורא לכולם. אומר, התכנסו, בואו כל בני הישיבה, שמח פה. הביאו איזה נשמה, יש פה בית דין. אז הבית דין מתאסף. אותו הרוח שעולה על ידי בית ממונים. כשנכנס, מקרבים אותו, שהוא קרב, לעמוד של אש, של שלבת לוהטת שעומדת שם. ומתלבש ברוח של האוויר שנושב בעמוד ההוא, שהיא שלבת לוהטת. ויש כמה שהם עולים שם ודנים אותו על פי האש הזה. האם האש תשרוף אותו או לא? במה זה תלוי? אם הוא מים, חסד, לא תשרוף אותו. אם לא, תשרוף אותו. מי שדבוק בבינה העליונה, היא לא שורפת אותו. על מי בדרך כלל באים להסתכל? על מי שכתב חידושים בתורה. עסק בתורה וחידש בחידושים. אז מיד נכתב לכל בני הישיבה, בואו תסתכלו על החידושים האלה. אז מעלים אותו למקום האש הזה, לעמוד של השלבת, ושם בודקים אותו. ואחרי שהוא מתלבש ברוח האוויר שנושב בעמוד של השלהבת הזו, שלהבת לוהטת, אז באים ושואלים אותו שאלות. אם הדברים שהוא חידש הם כראוי, מה זה כראוי, מייצגים את הבינה העליונה, את הרצון ליתר דבקות וכל הנגזרות מזה, אז נותנים לו אתרות נוצצות ומאתרים אותו כל בני הישיבה. אבל אם הוא בא לחדש חידושים ונופל לקליפת הגאווה שנקראת קליפת שווא, אז הוא מפרש לא לפי דרכי הקדושה. הפירוש שלו של כל מה שקורה הוא פירוש של גאווה. אוי לו לאותה בושה. כולם רואים את זה, התירוצים לא עוזרים. הוא יכול לדבר הרבה, אבל זה לא עוזר. ודוחים אותו לחוץ. מחזירים אותו לעמוד הזה של שלהבת, רותחת. לוהטת, הוא אמר לו, רותחת. אז הוא עומד שם עד שמכניסים אותו לדין. יש אחרים שמעלים אותם לשם, למעלה,
במצב שיש מחלוקת שם בין הקדוש ברוך הוא לבני הישיבה. הם דנים, הם לומדים תורה, הם דנים מהי ההלכה, מה הדרך, מה החוק. אז מעלים אותו דווקא מלמטה, אם הוא צדיק, כדי לפסוק שם. מה נכון? זה סוד הדעת המזווג, שמעלים אותו למעלה. ויש אחרים שמעלים אותם שם לדין, כדי לברר אותם, ללבן אותם. שואל רבי יוסי, אם ככה אני רואה שיש כאלה שעולים למעלה, לא מטעם הדין. הוא לא מסתלק בדין מן העולם, כי הרי לקחו אותו למעלה כדי לעשות, ליישב את המחלוקת. ועוד שאלה הוא שואל, אותם אלה שמסתלקים בדין, למה דנים אותם פעמיים? אם הוא הסתלק בדין, כבר דנו אותו, ובגלל זה הוא הסתלק. אז למה דנים אותו עוד פעם למעלה במטיבת העליונה? אז על השאלה הראשונה הוא אומר, האדם תמיד מסתלק בדין מהעולם הזה. אבל אם הוא רוצה להיכנס למחיצתם של הצדיקים, אז מעלים אותו לדין פעם שנייה. לכן גם תמיד מסתלקים בדין. אבל אם הוא רוצה להיכנס למטיבת העליונה, אז צריכים עוד פעם לדון אותו, לראות אם הוא מתאים. אם לא, אז הוא צריך לעבור תיקונים. שם במטיבת הדרכי העליונה עומד השטן ובא לקטרג. הממונה לגיהנום, אם הוא לא זוכה בדין, אז הממונה של הגיהנום לוקח אותו ועושה לו ככה כמו במקלע, שם אותו בכף הקלע ויורה אותו ישירות לגיהנום. ומקבל את עונשו, דן את התיקון שלו בגיהנום כפי מה שצריך. מספר רבי יוסי שהראו לו את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך השם, לדון אותו. הוא נפטר מן העולם, באים לדון אותו, לראות מה קורה איתו. מה הכוונה שהוא עומד לפני מלאך השם? לפני המלאך שנקרא מתת, שראש הישיבה במטיבתא דרכיא. והוא חותך הדין על הכל, זאת אומרת, הוא הפוסק. הוא פוסק מה יהיה? הוא עומד לפני מתת. הוא שואל, הרי אני רואה שיש שם גם את השטן, כתוב והשטן עומד על ימינו לשטנו. הוא אומר, הממונה של הגיהנום, שקוראים לו דומה, התשוקה שלו היא לקחת אותו לגיהנום. והוא עומד שם, שהצדיקים באים להיכנס למטיבת העליונה, ואומר, תן, תן, תנו רשעים לגיהנום, כמה מבקש השטן כל הזמן. זה שכתוב לשטנו, דהיינו הוא מזכיר את עוונותיו, ואז יאמר הקדוש ברוך הוא לשטן, יגר השם בך השטן ויגר השם בך. הוא אומר, למה פעמיים ויגר? למה פעמיים גרות? הוא משיב אחת למלאך דומה, שהוא השר של הגיהנום, ואחד לאותו היוצא מהגיהנום, עומד תמיד להסתין שהוא השטן. אז יש לנו את השטן ויש לנו את דומה. דומה, הוא עומד כדי לקחת אותם לגיהנום, כי הוא צריך שם ללבן אותם. וכל אלה שנדונו להכניס אותם בגיהנום, אז אותו שטן בא ומתלבש בצורה של שור ולוקח אותם. על זה כתוב, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כלחוך השור. שור, שור מועד הכוונה, שור שמקבל את החוכמה ממעלה למטה, אומר הוא ייקח אותם ויכניס אותם לגיהנום. אומר לו, אם כן, חכם היה בלק, שהוא ידע את כל זה, שהוא אמר, הנה אתה אל אחור קל את כל סביבותינו כלחוך השור.
אז הוא אומר, נכון. הוא היה חכם. וככה הוא הצליח לדעת את כל דרכיו של אותו השור. ואם לא היה יודע, לא היה יודע את כל זה, לא היה יודע לעשות את כשפיו וקסמיו. מתי אותו הכוח של השור? כשמכריזים על התבואה. דיינו במדרגת חיה. זה הימים שמכריזים בתשרי, שזה זמן הדין, על המדרגה של בני אדם, אבל שופטים אותם גם בניסן. אולי להגיד יותר את העולם, את צד הגוף, שופטים בתשרי, ואת הנפש, את הנשמה, שופטים יותר בניסן. אבל זה לא כותב פה, זה צריך לראות. אז אם כך אנחנו רואים, אם נראה את שתי המאמרים האלה, שאדם נידון, וכפי שדנים את האדם, ככה קורה איתו במטיבת העליונה. וכל אחד צריך לשמור את דרכיו כבר בעולם הזה כדי לבוא מוכן. מי שלא בא מוכן למשפט, זה לא מספיק שיביא רק סניגור טוב. צריך להיות מוכן. נראה בהמשך את מאמר הינוקא, מאמר נפלא, איך רואים אפילו תינוקות של בית רבן ידעו דברים עצומים וגדולים. עד כאן היום, תודה רבה.